בפברואר. תודה, אני אימא ל4 נכדים. אני התחלתי עם המוצר לפני שנה ב8 חודשים, והייתי אישה מאוד מאוד חולה. מאוד חולה, הייתי מקבלת למורפין. היו לי כאבי גב חזקים, היה לי דורבן, תחילה של סכרת, וכל המשפחה עם סכרת, וכולסטרול שהגיע ל-360. כשהתחלתי להשתמש, אני התחלתי את זה דרך החתן שלי, יש לו קשרים, והוא אמר לי, את חייבת, תשתמשי. והתחלתי לקחת, ואחרי 3.5 חודשים הדורבן נעלם. לא האמנתי, אמרתי לה, לא יכול להיות. והאמת שאני מספרת את זה, הייתי אישה מאוד שמנה. שקעתי 108 קילו. לא יכולתי לשרוף את הנעליים, אני מודה. קשה לי לדבר את זה על השמנה שלי, כי הייתי באמת שמנה. היום אני שוקלת 66, אני ירדתי 45 קילו. זה כבר לא 43, זה כבר 45. ואני מאוזנת מהכל, אני בריאה, אני עושה ספורט, אני משחקת עם הנכדים שלי, ואני צמחונית חצי שנה. ועוד דבר אחד שאני רוצה להגיד, הבעל שלי, הילדים שלי, האמא שלי, הנכדים שלי, כל המשפחה שלי והלאה והלאה, והדודים והדודות כבר משתמשים. ולכולם יש סיפור משלו, יש המון סיפורים במשפחה שלי, ואני חושבת שאני אמרתי את זה ואני אגיד את זה תמיד, אני מאוהבת בג'וס פלאס, לא יעזור. וקודם דיברו על ביטחון, אני היום יש לי את הביטחון הכי חזק. אף אחד לא יגיד לי מה זה. את זה אני יודעת, ואני מאמינה. תודה לכם.